יאללה, מוקי. אחי. איזה כיף, לילה טוב, מוקי די, יאו, יאו. אוקיי, הייתי חייב להציא את זה, זה בדוק. אז טוב שהוצאת, לא טוב לשמור בפנים. מה שלומך? באופן כללי שדומנו חרה, חוץ מזה הכל בסדר. בדיוק. בוא'נה, אבל אני זוכר, בשבוע הראשון כבר שלחתי לך הודעה שכאילו בוא להופיע אצלי, אני כל כך רציתי מוקי, בוא להופיע במלון שלי, וואלה, הבן אדם עשה 80 אלף הופעות, איכשהו זה לא הסתדר בתאריכים, כבר בכל הארץ, אבל אני זוכר שכאילו ממש כזה רציתי לשמוע מוקי באותה תקופה באמת שחורה, כאילו. האמת שגם אני חזרתי. מאוד רצינו גם להגיע, ופשוט, אתה יודע, לא הסתדר, אבל נראה לי שהגענו לכל מקום אחר, חוץ מ... נשמע ככה. אז לפחות יש לך את התואר המקום היחיד שלא הגענו. ייי! ספר קצת באמת, אבל איך נראית התקופה הזאת אצלך? זה כל היום בדרכים? האמת שכן. איך תנאי השטח תפסו אותך? מניח שהיו אתגרים. כן, ברור. תשמע, אני אגיד לך משהו. עזור רגע את ההופעות למפונים, כי זה נושא אחר. בוא נדבר שנייה על ההופעות לצבא, בכל זאת גלי צהל וזה. בדוק. אני אגיד לך מה הקטע. זה הכל גבעת חלפון. יואו. וואו, איזו הגדרה מעולה. אתה מגיע לאיזה שטח כינוס, יש שם 70 חיילים, מרבע מקלחת, ואתה רק רוצה לצאת שם ולצעוק בולה בולה איפה, זה כאילו, זה ההרגשה. זה ההרגשה. כולם, כאילו, אין שם... זה לא סדירניקים שאתה יודע, הכל כאילו אמור להיות בדוגם, זה מילואימניקים שיודעים מה חשוב ומה לא, והם עושים את העבודה שלהם, וזה אנשים שאני אמרתי את זה ואני אגיד את זה עוד אלף פעם, כל פעם שאני מגיע אליהם, נשבע לכם, חוזרת לי האמונה במין האנושי. האנשים האלה הם מדהימים, המקומות האלה מדהימים, ואתה מגיע לאיזה חתיכת פיסטין, יש בו חול, קצת אבנים ורבע קופסת חומוס שנשארה, וזהו, ואנחנו מופיעים, אז אתה מופיע בין תותחים שיורים, כאילו 30-40 מטר ממני, אני מופיע, וזה הבאסים, חברים לתותחים שיורים בדיוק. אשכרה. והרשף שורף לך את, את הגיטריסט, והכל רועד, ואתה לרגע אחד, אתה חלק מזה, וזה... זה מאוד, איך אני אגדיר את זה, מספק, אני לא יודע, זה נותן איזו תחושה שאתה עושה משהו. כן, זה כאילו סוג של, סוג של המילואים שלכם, בדיוק, כי אם זה לא זה, אז זה בבית, וככה אתם אשכרה, כאילו גם בחזית וגם תורמים וגם, זה מטורף. כן, אז אתה יודע, כל אחד במילואים שלו, וזה מה שאנחנו עושים. טוב, אתה גם הלכת חזק על הטרנד הספמים, נכון? אני רוצה לחזור ולהדגיש שאני התחלתי אותו. אתה התחלת אותו, נכון, נכון. עוד לפני. בלעד זה אני זוכר את זה. מה שקרה. אני עובד על זה חודשים. זה קטע השפם, כי אתה חושב שכאילו זה אמור להיות קל, פשוט לא לגלח, אבל לא. שפם זה עבודה. צריך להשקיע. אתה תחזק אותו. וואו, בחיים לא היה לי שפם. אתה יודע, אני... אז הגיע הזמן, אחי. לא האמנתי שאני אספר את זה, בטח לא ברדיו ובטח לא כשמוקי על הקו, אבל הייתה לי תקופה במהלך לימודי התואר הראשון שלי, שהחלטתי ללכת על שפם. זה היה בערך איזה שבועיים, משהו כזה. וקרתה לי תופעה מטורפת שאני מניח שתוכל להזדהות מוק, שפתאום התחלתי לשים לב לעוד אנשים עם שפמים. כאילו, כמו שאתה חייל, ואז פתאום אתה קולט עוד אנשים עם חיילים, ונשים בהיריון, אז פתאום... אתה אפילו משווה. איכורים אוהבים להשוות. ועברתי ליד החדר של איזה שרת באוניברסיטת בן גוריון, יושב ככה עם שפם והדלת פתוחה, והסתכלתי עליו, והוא הסתכל עליי, והיה לנו איזה בונד שפמים כזה. אחווה, בטח, אחווה. אתם מכירים את המשפט הזה של ג'ים קרי, שהוא מספר על הזקן שלו? שואלים אותו, כאילו, היה תקופה שהוא מסתובב עם זקן ממש ארוך כזה. כן, כן, כן. ואז שואלים אותו, למה הזקן? אז הוא אומר, השאלה היא לא למה אני מגדל זקן, השאלה היא למה אני מגדל זקן ועדיין מגלח את הביצים. וואו. מאוד ג'ים קרי. פשוט היה חשוב להגיד את זה, לא יודע למה. כיף שר. זה עובר צנזורה צבאית לדעתי. תגיד, כשאתה מגיע להופעות, גם אצל מפונים, אבל באמת אולי גם במקרה הזה החיילים זה קצת יותר רלוונטי, כמה אחורה ברפרטואר שלך הם חוזרים איתך? הכי אחורה. הכי אחורה? כאילו שבק? החל מהראשון של שבק והראשון שלי. אני תמיד אומר שאני כאילו, תבקשו מה שתרצו ומה שאני אעשה, אז כבר עשיתי באמת, אני חושב שאין שיר שלא נגעתי בו. ותראה, אני אגיד לך את האמת, זה נורא כיף שמבקשים שירים מהישנים, אבל הכי כיף שמבקשים את הדברים מהאלבום האחרון. זה הכי כיף. כי אתה יודע, אומנים, נגיד, אני זוכר שיש את הקטע הזה הרי כשבאים להופעות בעיקר מחול, ש...
שאומן בא והוא עושה את השירים החדש, וכולם רוצים את השירים של פעם, נגיד סתם לצורך העניין דיוויד בוי. רוצים זיגי סטארדס, זיכרונו לברכה, כן? כן. רוצים כן. זיגי סטארדס, לא רוצים את דה היוון. כן, הוא כל הלב שלו כבר באלבום החדש. כן. אבל שוב, זה חיילים, אז כאילו... זהו, אתה... רוצים, אני כאן בשבילכם, אז עשיתי, תן לי לפה את המיקרופון, שזה בכלל שיר בונוס מהבום הראשון. וואו, נכון. או מי אמר אני ולא קיבל מהראשון. וואו. או את רוץ נאטי מהסולו הראשון שלי, שזה שירים שלא ביצעתי המון המון זמן. תן לי לפה את המיקרופון, זה עם עוד מלא חבר'ה. והם התקילו אותך? או שפתחת כזה ליריקס בגוגל של עצמך באיזה סיטואציה? תשמע, אין לי הרבה קישורים, אבל מהבודדים שיש לי זה שאני לא שוכח טקסטים. אני לא שוכח טקסטים. האמת שאת האלבומים שלך גם אני לא, אז אפשר בהזדמנות. כפרה עליך. בהזדמנות לרוץ. איזה טירוף. נעשה ראש בראש. איזה טירוף. ועוצאת... כאילו אחרי המלחמה הזאת להערכתך תוציא כבר את ילד של אבא מהרפרטואר לחלוטין, נמאס לך לחלוטין לבצע אותו, שיש לו תקווה. אני אגיד לך משהו עכשיו, שנייה, צחוק בצד. אני, ברור שזה שיר שאני מבין את הדיבור הזה בזה, אבל אני נשבע לכם שכל פעם שאתה מגיע לחיילים ואתה שר אותו, אתה פתאום, אנשים שלא פגשת בחיים, שאתה מתחבק איתם כמו אחיך העובדים. ואנשים יושבים ובוכים, ואני לא יכול לספר לכם כמה פעמים אני, כאילו, סליחה שאני אומר את זה, כן, אבל בעצמי בוכה בתוך כדי, כי אתה פתאום רואה מישהו שבאמצע השיר הוא מתחיל, הוא הולך הצידה והוא יושב שנייה והוא בוכה והוא מתקשר הביתה. בדיוק, וואי, זה בדיוק מה שאני חושב על האמת, שזה בשבילי זו זכות. ברור. את כל הזה זו זכות, לעשות שיר שהוא... מדבר לב של אנשים, סליחה שאני מעיד על עצמי, אבל זה זכות גדולה. לא, לא, אני יכולתי להגיד בדיוק את אותו דבר, אני ממש יכול בעיני רוחי לראות את האבא המילואימניק שברגע שאתה מתחיל את ילד של אבא, עם כל הכאילו דיבור על זה שהשיר כבר נתחן וזה, עדיין אני יכול לדמיין איך הוא פותח את הפייסטיים, והילדים שלו בצד השני של הקו שהוא לא ראה אותם, וזה אין, זה הורג אותי. שזה גם קטע בהופעות, אנשים פותחים פייסטיים באמצע הזה ומראים לה... לאישה בפיג'אמה. הנה מוקי, רוצה להגיד לך שלום, אבל אני באמצע השיר. כן, זה הקהל אף פעם לא מבין. כאילו, תגיד משהו, אבל אחי, יש לי פה עבודה לעשות, אני שר, אני שר. אז יש את זה כל הזמן. אבל שוב, כי אני אגיד לך מה העניין, במאני טיים, ברגע האמת, מה שאתה מגלה זה שאתה חלק מהחיים של אנשים. לא נפגשתם מעולם, הם מכירים אותך, אתה חלק מהסלון שלהם, אתה חלק מהחיי משפחה, מהנסיעות באוטו, מה... אותי זה מרגש ונותן כוחות ואנרגיה ולחלוק את האהבה הזאת בימים האלה זה דבר גדול בעיניי. וואו, לגמרי, לגמרי, מוקי. אנחנו נאחל לך שנחזור כבר לשגרה ושההופעות יחזרו להיות ההופעות הרגילות, אבל בו בזמן גם נגיד לך המון המון תודה בשם כל האנשים האלה שאתה מגיע להופיע אצלם, גם מפונים וגם חיילים, מילואימניקים. נראה לי שהרווח פה הוא של שני הצדדים. אז תודה רבה וכיף לשמוע, ותודה לכם, ותמשיכו לעשות מה שאתם עושים טוב, ואני אוהב אתכם. תודה, מוק.